אז הטיקטוקר הזה תעל בסרטון שלו את הדבר הבא. הקריש הזה שנכחד כבר לפני עשרות שנים ולא קיים יותר, נתפס במצלמה ממש לאחרונה. ואחרי שתייגתם אותי המון בתגובות, הגיע הזמן לחשוף את האמת. האם זה נכון? האם יכול להיות שסוף סוף גילו את המגלודון? בואו נראה. לקריש הזה קוראים מגלודון, והוא ידוע בגלל הגודל של הלסת הענקית שלו. דבר ראשון, המגלודון נכחד לפני קצת יותר מכמה כמה עשרות שנים, ולאחר חיפושים הצלחתי למצוא את הסרטון עליו הוא מדבר, שהוא באמת סרטון אחד הקריפים. רק יש פה בעיה אחת קטנה, והיא שהקריש הזה הוא לא המגלודון. הפתעה. קריש בשם שש זימפור, הידוע בכינויו קריש הפרה, שיכול להגיע לגודל ענקי של עד 8 מטרים, אבל, ויש אבל גדול, זה לא מתקרב בכלל למגלודון. הקריש הגדול והמפלצתי ביותר בהיסטוריה, שהגיע לגודל של עד 18 מטרים, שזה גודל של אוטובוס. פאק אוטובוס. עכשיו, המגלודון כנראה נכחד, אולי הוא מסתובב לו אי שם באוקיינוס, וזה יכול להיות, כי האוקיינוס הוא באמת ענקי, ועוד לא חקרנו אותו עד הסוף, אבל כרגע לצערנו או לשמחתנו אין שום הוכחה לכך שהוא חי, והסרטון הזה בטוח לא מספק את הסחורה.